אז מה שנעשה היום, זה נתחיל את פרק 4. וטל אמרה, באמת זה פעם ראשונה שאנחנו מנסים את הפורמט של לפצל לשתי שבתות, בהבדל של שבועיים, כדי שנוכל לעכל, כדי שנוכל לתרגל, כדי שנוכל להטמיע. אבל עדיין שני הימים האלה בנויים כמקשה אחת, כיחידה אחת, הם עדיין מאוד משלימים ובנויים בצורה המשכית. אוקיי? אז אנחנו מתחילים היום, נסיים ב-28. ופרק 4 מדבר על לפתח חריצות. שזו מילה שלא הייתי מצפה על בהקשר הזה. וכשאני מנסה לחשוב על הרקע של הפרק, קרה לכם פעם שלקחתם איזושהי החלטה, קיבלתם החלטה, החלטתם לעשות משהו חדש. דיאטה, טבעונות, ספורט, מדיטציה ברמה יומית, לשנות זוגיות, להחליף עבודה, להחליף מדינה. איזושהי החלטה שקיבלתם, שהתחלתם אותה עם נחישות מאוד גדולה, ועם הזמן זה דאח. קורה? לאף אחד. לאף אחד. למה זה דואך? למה אנחנו לאט לאט נסוגים מההחלטות שכשלקחנו אותן, הן היו מאוד נחרצות עבורנו, הן היו מאוד משמעותיות, ייחסנו להם הרבה חשיבות, עשינו איזשהו מהלך של התחייבות, וזה איכשהו fade away, זה איכשהו דואך לאט לאט. למה? מה גורם לדעיכה? סליחה? פחד. פחד. פחד ממה? מכישלון. מכישלון. יכול להיות פחד מכישלון. ההתנהגות הראשונה גם יורדת, הפנטזיה הופכת למשהו שצריך לבצע. זה קשה. סלש מטלה. וההתייחסות היא לפעמים בהתאם. זאת אומרת, השגרה לפעמים זה דבר רע. כן. לפעמים מאוד מאוד קשה לנו לבצע. אחרי שהפנטזיה טיפה, שלב ההתאהבות יורד, ואנחנו מתחילים לראות את קשיי היומיום בביצוע, והשגרה הרבה פעמים בולעת, הרגלים, כוחו של הרגל. מה עוד? לוקחים כמובן מאליו, ואני כבר יודעת את זה, אני עושה את זה כבר, אני זה כבר מופנם בתוך החיים שלי כמובן. זהו, אני טבעונות בתפיסה, אני טבעונית בתפיסה, זה שאני אוכלת קינוחים מתוקים מגבי זה, אני כבר שם בעצם, כן. אנחנו משחקים עם החשיבות של המטרות, מה שפעם היה נורא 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 חשוב, עם הזמן פתאום הוא אולי הופך להיות פחות קריטי, פתאום מצאנו איזו התאהבות חדשה, איזה נושא אחר יותר משמעותי. נכון, הדברים יכולים לדאוך, למרות שכשאנחנו לוקחים אותם, הם יכולים להיות נורא בוערים לרגע, ובטווח של כל אחד עם הלוחות זמנים שלו, בטווח של איזשהו פרק זמן, פתאום אני רואה, זה פחות זוהר, אני פחות מחויבת, אני פחות מבצעת. זאת סוגיה אחת. סוגיה שנייה, מה קורה לנו כשאנחנו נחשפים לסבל שקשה לנו לשאת? לפעמים ברמה יומיומית, לפעמים לא, אבל מה קורה לנו כשאנחנו נחשפים לסבל של אחרים? אשמה. אשמה? למה? שכאילו אני לא יכולה לתת מספיק או לעזור מספיק. אשמה שאני לא יכולה לעזור או לתת מספיק? אוקיי. מה עוד? סכול של ייאוש מאוזלת היד. ייאוש מאוזלת יד. כאב. כאב. נכון? קשה לראות אחרים סובלים. ואם אנחנו נחשפים לזה ברמה יומיומית? זה יכול להגיע לאטימות, שרואים את זה בהרבה מאוד ממוסדות, במקומות כאלה, שאתה נכנס נכון. שחיקה. כזה, כן. לפעמים יש איזושהי קהות חושים אולי שמתפתחת, הרבה פעמים רואים את זה אצל caregivers. נכון? בכל מיני מקצועות שונים. יש לך טיפ? דוינג? פשוט לעשות. נכון. פשוט לעשות. כן, כן. אלה הסוגיות פחות או יותר של פרק 4. כי בפרק 3, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אנחנו תכף נזכיר, אבל באמצע פרק 3, שנטידבה לקח על עצמו את ההתחייבות לבודיצ'יטה, הוא לקח את הנדרים בטקס שדיברנו עליו. וואי וואי. אהלן, אהלן. זה מתועד, סוזי. זה מתועד, סוזי, כמה מתרגמת.
גם טקסט את צריכה לקחת. כי לא נרשמת, אז לא קיבלת טקסט. בסדר, אבל אנחנו עוד לא מתחילים מיד עם הטקסט, זה בסדר. ניסים יחלוק. איזה כיף שבאת. אני רואה סבב ואני ישר נרדום. בפרק 3, בהתלהבות גדולה, אחרי ההכנה של ה-7 limb prayers, תפילת שבעת הענפים, יש בודיצ'יטה, יש נעילה של הבודיצ'יטה בטקס, יש את לקיחת הנדרים, ואז יש הקדשה מאוד מאוד יפה. את כל זה עשינו במפגש הקודם, זה פרק 3. אבל עכשיו, שנטידבה, במבט מאוד מפוקח, זה משהו שמאוד מאפיין את הטקסט הזה, הוא לא מתייפייף, והמבט שלו על החיים הוא מאוד מאוד מפוקח, וגם על עצמו, ועל היכולות שלו, ועל האפליקשנס שלו, ועל האתגרים שלו. והוא אומר, יופי, קיבלתי החלטה, אבל מה עכשיו? אני יודע כמה פעמים קיבלנו החלטות והחלטות דוחות, והחלטה להתחייב לבודיצ'יטה היא החלטה לא פשוטה. גם כי אתה נחשף, אתה כל הזמן אוריינטד סבל. של כולם, כי השאיפה היא לשחרר אחרים מסבל. הסיבה המהותית לבודיצ'יטה היא חמלה גדולה, חמלה שכוללת את כל בעלי התודעה. אז כשאתה לוקח בודיצ'יטה, וזה state of mind שהוא uncontrived, הוא עולה בלי מאמץ, אני לא צריכה לשבת ולעשות את שיטות התרגול של six cause and one effect, את שבעת השלבים או השוואה והחלפת אני ואחר, המיינד הזה, כבר תרגלתי אותו כל כך הרבה פעמים, שהוא עלה באופן ספונטני זהו, הוא כבר אצלי בתודעה כל הזמן. או מניפסטינג, או אקטיבי, או רדום, אבל משליך ומשפיע על כל מה שאני עושה. זה אומר שמעכשיו אני שמה משקפיים שכל הזמן נורא רגישות לסבל של האחר. וזה המשקפיים, ואולי חליפת העבודה שלי זה להפשיל שרבולים כל הזמן, ולראות איך אני כל הזמן פועלת לטובת האחר, זו התחייבות עצומה. והוא מקדיש פרק שלם ואומר, טוב, לקחת על עצמך דבר כזה, עכשיו מה אתה עושה כדי שזה לא ידעך? כי כולנו יודעים שהחלטות דוחות, ומחויבויות דוחות, על אחת כמה וכמה כשהן ממוקדות בסבל של אחר, ורמת האתגרים שאני צריכה לעמוד בהם כדי להיות מסוגלת להחזיק בודיצ'יטה כל הזמן, היא עצומה. אז כל הפרק הזה בעצם בא לטפל בסוגיות שכולנו מתמודדים איתם ביומיום כל הזמן. למה אנחנו בעצם יורדים מההחלטות שלנו? ואיך אנחנו מצליחים לשמור משהו שהוא מאוד מאוד לא פשוט? אני יכולה לספר לכם דוגמה מהמורה שלי בנלנדה, שאחד התלמידים שלנו שעוקב אונליין. זה מישהו עם סף רגישות מאוד מאוד גבוה, עם מצבים קצת חשופים. והוא לומד את המהיינה, והוא מחובר לרעיון של בודיצ'יטה, והוא בעצמו חווה הרבה מאוד סבל. זה נותן לו איכות מאוד מאוד רגישה להיות מאוד קשוב לסבל של אחרים, והוא לא יכול לשאת את זה. הוא לא יכול לשאת את זה, והוא פנה למורה שלי בשאלה, המתרגמת הגניבה לי את זה בסוד, אל תגידו לאף אחד. והוא אמר, הוא ממש ביקש מהמורה שלי אישור, לא ללכת בכיוון של בודיצ'יטה כרגע, כי הוא לא יכול לשאת את הסבל. שזה מעיד על איזושהי בעיה בהבנה של כל העניין, אבל זה מעיד על זה גם שהיום הקיבולת שלנו היא קצת מוגבלת, וכשאתה נחשף להמון סבל והמון קשיים בביצוע של החלטות נורא נורא גדולות, קשה. אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות בפרק 4. לעקוב אחרי ההנחיות של שנטידבה ולהבין בעצם איך אנחנו יכולים לשמור על כל החלטה ועל ההחלטה הספציפית הזאת של בודיצ'יטה. זאת אומרת, גם אפשר לראות מה הוא עושה ברמת התהליך, איך הוא מתמודד עם רעיון של מחויבות להחלטה, ואז אנחנו יכולים ליישם את זה על כל החלטה שלנו, וגם ברמת תוכנית מה הוא אומר על בודיצ'יטה. רגע, אתה קיבל אישור מהמורה? סליחה? הוא קיבל אישור מהמורה לשחרר את בודיצ'יטה? תראו, זה עניין של skillful means, אה? זה עניין של... מה התלמיד יכול... מסוגל כרגע, אז הוא נתן לו איזושהי הכוונה שהולכת בכיוון שלו, כן. וגם, אם אתם באים מפרזנגיקה point of view, one final vehicle, זאת אומרת, כולם בסוף יגמרו בערה. אז גם אם יש לו סיבוב קטן בדרך, בסוף יגיע. יש את הווייז. יש את הווייז, כן.
אני רק מזכירה את מבנה הטקסט, בסדר? כי אנחנו, אני לא בוחרת מה ללמד לפי איך שבא לי, אנחנו עובדים על הטקסט של שנטידבה, שבפרק ראשון הוא דיבר הרבה על התועלות של בודיצ'יטה, כדי לעורר בנו השראה לרצות לפתח את זה. פרק שני הכיל את עיקר ההכנה. אי אפשר לפתח כזאת תודעה עצומה בלי הכנה. אהלן, אהלן. ובפרק 2 הוא דיבר הרבה על איך אתה מכין את התודעה כדי להיות מסוגל לפתח בודיצ'יטה. דיברנו הרבה על ארבעת הכוחות הנוגדים כדי להיות מסוגלים לטהר פעולות שליליות. זה היה פרק 2. ופרק 3, אחרי שהוא גמר את כל ההכנה, שכל ההכנה היא בעצם שבעת הענפים, לקח בודיצ'יטה, נעל את זה בטקס ולקח נדרים. ואז אנחנו באים עכשיו ואומרים, איך שומרים על זה? זאת אומרת, גם אם יש לנו טקסט של 10 פרקים, אם ישאלו אתכם איפה זה החלק שהוא יש לו בודיצ'יטה, אנחנו יודעים להגיד פרק 3. ומפה והלאה, עכשיו זה עבודה קשה, בסדר? אז בפרק 1 בנינו את הפנטזיה, כמה זה מושלם שיש בודיצ'יטה, כמה זה חשוב, מה התועלות. הכנו קצת התודעה, יש לנו, עכשיו מתחילה עבודה קשה. ומעכשיו והלאה, אני רק מזכירה, מפרק 4 עד הסוף, הוא עובר על החלק הפרקטי. יש לנו את 6 השלמויות, שזה התרגולים של בודיסטווה, והוא עובר אחד-אחד. בצורה פואטית, מעוררת השראה, קשה, מפחידה, מאיימת, הופכת, הכל כדי להיות מסוגלים לעמוד במשימה. אז זה ההקשר שלנו. אז קוראים לזה פיתוח חריצות, אז הולכים למקורות ולומדים מה זה חריצות, נכון? כי יש המון מגבלות של תרגום. והרבה פעמים אנחנו לוקחים מילה, ובחריצות, ביום יום שלנו, יש לזה איזושהי משמעות מסוימת, לא בהכרח זאת המשמעות הבודיסטית. צריך לגשת להגדרות של כל דבר ולראות במה מדובר, למה הוא מתכוון כשהוא אומר פיתוח חריצות, ויש לזה כמה מאפיינים. נעבור עליהם עכשיו, נבין בכלל מה זה אומר חריצות. קודם כל זה מנטל פקטור חיובי. איך אומרים מנטל פקטור בעברית? אני לא ידעתי. אולי גורמים תודעתיים, לא? יכול להיות כזה... פקטור תודעתי. פקטור? כן, כי פקטור זה... מנטל פקטור. אומרים מנטל פקטור. נעבוד עם מנטל פקטור? זה סוג של תודעה. תכף נראה מה ההבדל בין מיין מיינד למנטל פקטור. זה טיפה רקע, אבל הוא מאוד מאוד חשוב. אבל זה מנטל פקטור חיובי. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבודיזם זה חקר התודעה. הם הגיעו לכזאת רמת מומחיות שהם מנתחים כל כך הרבה סוגי תודעות ומסווגים ולומדים איך הם עובדים ואיך הם פועלים ולמה וכמה, והם מחולקים לסוגים. קבוצה אחת של 11 mental factors הם תודעות חיוביות. חיובי זה אומר שזה ייגמר בסוף, זה יוכל להניב אושר בסוף. זה משהו שהוא בהלימה למציאות והוא יוכל להניב אושר בסוף. חריצות שייכת לקבוצה הזאת, היא קשורה לבושה ומבוכה. גם בושה ומבוכה הם עוד שניים בקבוצה של ה-11 החיוביים, שהם בעצם קשורים להימנעות ממעשים שליליים. בושה זה אני נמנעת ממעשה שלילי בגללי, אני לא יכולה לשאת את זה שאני אעשה כך או אחרת. מבוכה זה אני נמנעת ממעשה שלילי בגלל אחרים. אוי ואבוי, אם המורה שלי ידע שאני... אז אני לא עושה. בסדר, אם המורה שלי ידע שאני מורידה סרטים באינטרנט, וואי, זה בושה, לא מורידה. בסדר, גם בושה, גם מבוכה, זה שני אספקטים שונים, בגללי או בגלל אחרים. למה אני נמנעת ממעשים שליליים? חריצות קשורה אליהם. היא קשורה להימנעות ממעשים שליליים, בגלל זה נחשב mental factor חיובי. בגלל שהוא נחשב חיובי, הוא לא יכול לעבוד בצמוד עם state of mind שלילי. תכף נראה איך התודעה עובדת, ונבין שאנחנו עובדים בקבוצות. אף פעם תודעה לא עובדת לבד. יש לנו, אנחנו קוראים לזה retinue. יש מכלול של תודעות שעובדות ביחד. אף פעם לא נמצא תודעה אחת לבד, אי אפשר לשים חיובי ושלילי באותה קבוצה. אז חריצות לא יכולה לעבוד יחד עם רגש אחר. המוטיבציה שלה בבסיס זה לא לפגוע באחר.
זאת אומרת, היא קשורה לחמלה. היא הולכת טוב עם חמלה. ויש לה פן של אינטרוספקציה. איך אני שומרת על התודעה שלי שתלך בכיוונים שאני רוצה שהיא תלך? שלא תימשך לכל הרגשות האוכרים השליליים, אלא איך אני שומרת על state of mind חיובי, מועיל. עכשיו בואו נפרוט טיפה מה זה אומר. זה איזשהו, אני פותחת טיפה סוגריים, טיפה עומק, טיפה רקע, כדי שאחר כך כשנקרא מה זה חריצות, יהיה לנו לזה הרבה יותר בשר. אז כשאני אומרת למשל, תודעה. מה הכוונה? כשאומרים תודעה באופן כללי, יש לנו שש תודעות. או החושים, תודעת ראייה, שמיעה, ריח, טעם, מישוש. חמישה חושים, או תודעה מנטלית. מחשבות. זה יכול להיות קונספטואלי, וזה יכול להיות לא קונספטואלי, כי הכרה ישירה בריקות זה תודעה מנטלית, אבל היא לא קונספטואלית. בסדר? אז יש חמש תודעות חושים ואחת מנטלית. כשאני אומרת תודעה, בלי לפרט, בדרך כלל הולכים על אלה, זה נקרא main mind. כשיש את חמשת האגריגטים, חמשת המצרפים, consciousness, תודעה, זה פה, זה ה-main mind. זה הפעילות המרכזית. אבל איך זה עובד בעצם? ומה המשמעות של mental factor? איפה mental factor נכנס בתוך זה? בואו נסתכל קצת על מאחורי הקלעים של איך תודעות עובדות. השקעתי, אתם רוצים עוד פעם? בטח עוד פעם. בטח עוד פעם, נסגר. אני השקעתי, לא, אני, זה רק מישהו, מי path of seeing onwards. רק אז אפשר לדעת איך עושים את זה. האמת שהאחיינית שלי בת 10 לימדה אותי. כשאני באה לבדוק איך תודעה עובדת, אני מגלה מכלול, קומבו. זה אף פעם לא רק אחת. אנחנו אומרים, תודעת ראייה, שמיעה, תודעה מנטלית, אז השם מתעתע, אנחנו חושבים שזה אחד, אבל זה לא. בעצם, יש לנו קבוצה של תודעות, מכלול, שכל הקבוצה עובדת על אובייקט אחד. זה לא כל אחד רץ לכיוון אחר ואני עושה 10 דברים במקביל. על אובייקט אחד, כדי שאני אהיה מסוגלת לחוות או להתנסות באובייקט, כל התודעות עובדות ביחד על האובייקט הזה. הרי מה זה תודעה? תודעה זה הדרך שלנו לחוות את המציאות, נכון? To engage, to experience. בלי תודעה אין לי שום דרך לחוות שום דבר. כדי שאני מסוגלת לחוות משהו, to engage fully, אני צריכה את הקבוצה הזאת ביחד. הנה דימוי. איך הקבוצה עובדת ביחד? כולם באותה בריכה. רטיניו אחד. יש לי הרבה קבוצות כאלה. קבוצה עובדת ביחד, איך הם עובדים ביחד? קודם כל, כולם ביחד עולים, שוהים וחדלים בו זמנית. זאת אומרת, זה הדלקתי את האור, פאק, כל המכלול נדלק ביחד. זה לא אחד עולה אחרי שעתיים השני מצטרף, השלישי בא לו מתי שבא לו, לא. אם אני רוצה עכשיו שתודעת העין, תודעת הראייה, תתפוס את האובייקט הזה, תודעת עין שהיא התודעה הראשית שלי, פלוס כל הקבוצה שהייתה באותו מכלול, כולם נדלקים ביחד על האובייקט הזה. אז יש גם את ההיבט הסימולטני, שכולם arise, abide and seize. עולים, שוהים, כולם ביחד. גם main mind וגם mental factor. כל הקבוצה, כל המכלול, כל הרטיניו, עולים ביחד על אותו אובייקט. אוקיי? אז זה כבר שני דברים שאני נותנת לכם. אחד, הם חייבים כולם את אותו אובייקט, שתיים, כולם עולים ביחד וחדלים ביחד. זה פיצ'ר אחד, זה אני צריכה. לכל mental factor יש תפקוד אחר. זאת אומרת, למה אני צריכה קבוצה? כי כל אחד מביא לקבוצה משהו שאף אחד אחר לא יודע לתת. למשל, תחושה. תחושה זה omnipresent mental factor, זה mind, שתמיד נוכח. אין שום יכולת לחוות משהו במציאות בלי שתהיה תחושה. כל דבר שאנחנו חווים, יש תודעה שאומרת נעים, לא נעים, ניטרלי. כל דבר. אני עכשיו יושבת פה מולכם, נעים, לא נעים, ניטרלי. אני מחזיקה את זה, חוש מישוש, נעים, לא נעים, ניטרלי. אני
חובה את מזג האוויר, קר לי ברגליים, נעים, לא נעים, ניטרלי. אני מקשיבה לרעשים בקבוצה, נעים, לא נעים, ניטרלי. כל תודה, אני חושבת עכשיו על זה שאני מתחילה היום בייביסיטר לשבועיים לאחיינים שלי, נעים, לא נעים, ניטרלי. חושי, מנטלי, קונספטואלי, כולם באים למשל עם תחושה. יש חמישה שתמיד נכון. את מדברת על אלה עכשיו, על החמישה? נתתי כדוגמה אחת מהן שזה תחושה. החמישה באמת נמצאים בכל תודעה, אבל יש עוד דברים שפעילים שם. ומה, איפה מיין מיין? מיין מיין זה התודעת עין למשל. כשאני מסתכלת עכשיו על הקופים, תודעת עין פעילה, זה המיין מיין. ועכשיו מה עובד עם זה? עובד עם זה תחושה, עובד עם זה הבחנה, לזהות מה זה, נכון? עובד עם זה שימת לב, האטנשן שלי על האובייקט, אחרת אני לא יודע מה אני רואה. מיינדפולנס, כדי לא לשכוח, ניתוח, אני רואה שהם בחורף, אז זה אני יכולה, יש איזושהי חוכמה אנליטית שיכולה ללוות את זה. באינטנשן. אינטנשן זה קרמה. אוי, זה ירד לפה. אינטנשן זה קרמה. אינטנשן, ה-omnipresent mental factor of intention, זה קרמה. זה להסיט את תשומת הלב לאובייקט. אינטנשן זה כמו נהג, שמסיע את כל המכלול. שזה הקרמה שלנו. הנהג שמסיע את כל המכלול, האם בא לי להתמקד עכשיו בזה או בזה? האם זה איזה אובייקט שנורא בא לי עכשיו, יש איזה שוקולד למעלה שמפתה, אז הוא מסיט את כל התשומת לב וקשב והבחנה וכל מה שזה. יש 51 ייצוגיים, יש הרבה יותר בפועל. אינטנשן זה הנהג, זה הקרמה. אוקיי? אני יכולה שיהיה שם כעס. כמנטל פקטור פעיל בתוך הקבוצה. אני יכולה שיש שם attachment, אני יכולה שיש שם גאווה, אני יכולה שיש שם תשוקה, כל הרגשות האחרים הם mental factors. ואני יכולה גם את כל החלק החיובי, אני יכולה faith, אמונה, חריצות, שמחה בדברים חיוביים, השתוות הנפש, חמלה, אהבה, כל אלה הם תודעות שעובדות בתוך הקבוצה, בתוך המכלול. למה הן מוגדרות mental factor ולא main mind? כי יש להן פונקציה נורא ספציפית. זאת אומרת, כעס יכול ללכת על המון אובייקטים שונים, אבל הוא מביא את, את צורת הראייה הזאת למכלול. הרבה פעמים אומרים על רגשות אחרים שזה כמו טיפה של דיו במים. אם המכלול שלנו זה כוס מים, שיש שם הרבה מאוד מרכיבים, טיפה דיו אחת צובעת את כל המכלול. אז מספיק שכעס מצטרף למכלול, הוא נעשה afflicted, הוא נעשה, איך אומרים? אחור. אחור ואחור. ואם אני שמה טיפה של משהו חיובי, כמו חריצות למשל, או חמלה, או אהבה, או... אז הכל נעשה חיובי. אוקיי? זאת אומרת, החיובי או השלילי צובעים את המכלול כולו. אז main mind רואה באופן כללי את האובייקט, ומנטל פקטור יש לו, לכל מנטל פקטור, פונקציה ספציפית, איך הוא חווה את האובייקט, על מה הוא שם דגש. בסדר? ויש רק תודעה אחת מכל סוג בכל מכלול. זאת אומרת, אני לא יכולה שבמכלול אחד יהיו לי שתי תחושות, נעים ולא נעים. בסדר? אני לא יכולה ש... מנוגדות. אפילו שתיים, נעים וניטרלי הם לא ממש מנוגדים, אני לא יכולה שניים על מכלול אחד, אני לא יכולה שני סוגי חוכמה על מכלול אחד, או שאני מנתחת כך או שאני מנתחת אחרת. אני לא יכולה מסרים מנוגדים במכלול אחד, אהבה ושנאה לא יכולים לשבת ביחד, אוקיי? וכל המכלול עולה על בסיס אותו ספורט, אותו בסיס. זאת אומרת, איזה חוש זה? האם אני צריכה את המנגנון של הראייה? ואז כל המכלול עולה על בסיס מנגנון הראייה, כי הוא הולך עם תודעת עין. האם זה על בסיס טעם? ואז כל המכלול עולה על בסיס של טעם. האם זה עולה על בסיס מחשבה? זאת אומרת, הבסיס יקבע אם זה חושי או מנטלי, ואיזה חוש זה? כי יש לי חמישה חושים. זה משתנה. בטח. זה יכול להתחיל בתודעת עין ולעבור לטעם ו... נכון, אני יכולה לראות את הפיצה, להריח את הפיצה, לטעום את הפיצה, לחשוב על הפיצה, בטח. אני חושבת שאני
העניין הזה של אהבה ושנאה, זאת אומרת, רגשות מנוגדים או תודעות שונות, ששייכות לשתי קבוצות, ולא יכולות לחיות ביחד. אני שואלת את עצמי, כשאנחנו מדברים על מצב שאנחנו, ככל שאנחנו מתקדמים בהתפתחות הפנימית, אנחנו יכולים אפילו להגיע למצב שאנחנו נפתח חמלה, ואפילו אהבה לאויבים שלנו. כן. מדברת על מצב... כן, כן. אני לא מכירה אותו. האם יש שם הביטול שלה, של אותו כעס, של שנאה, של... של דחייה, או שיש איזשהו שלב שהם כן חיים בכפיפה אחת עד שנעשה המעבר? כן. שאלה. שאלה. האם כשאנחנו עכשיו לא מדברים על אריה ביינגס, לא מדבר על מישהו מדברים על מישהו שהכיר בחוכמה בריקות באופן ישיר והוא עוקר את האפליקשנס, אבל אנחנו היום, נכון? זה אנחנו מדברים עלינו היום. אני יכולה לפתח אהבה, גם למי שהיום נורא מעצבן אותי. האם זה אומר שכשאני מפתחת אהבה יש לי פחות כעס? או אין לי בכלל כעס? או שכעס יכול לעלות? לא בזאת אחת לדעתי, זה באמת, זה כל הנוע מאחד לאחד. זה כמו להיות בים. אבל לא ביחד. נכון. זה אחד הכלים שיש לנו היום ברמה שלנו לצמצם מופעים של רגשות אחרים, בזה שאנחנו מפתחים את ההופכי להם. ככל שאני משקיעה יותר אנרגיה בלפתח אהבה וחמלה, יש פחות הזדמנויות לכעס לעלות. אז אני עוד לא מכירה בחוכמה, בריקות ישירות, זאת אומרת, עוד לא הכרתי את זה מהשורש, ואז בכלל אלא עם פוטנציאל לעלות, הפוטנציאל עוד נמצא אצלי, תכף נראה היום. אבל ככל שהסטייט אוף מיינד הוא יותר חיובי, יש פחות הזדמנויות ופחות תנאים תומכים, כדי שההופכי יעלה. אבל זה לא פתרון ארוך טווח, זאת אומרת, באותו מכלול, שני מנוגדים לא יכולים לעלות. אז ככל שאני עושה, כרגע יש לי אהבה, לכעס אין סיכוי לעלות. אבל אז האהבה דואכת, כי זה טבעה של תודעה, נכון? באיזשהו שלב זה מתחלף, ואז מישהו חותך אותי בכביש. אני גרה אצל ההורים שלי כשאני בארץ, הם גרים בגבול של יהוד, יש פרדס מול ההורים שלי, וזה מושב מגשימים, והילדים של מגשימים יש להם מין טרקטורונים מרעישים בצורה חריגה, והם אוהבים לחצות בדיוק מול ההורים שלי. ולפני כמה ימים, ב-11 בלילה, איזה חמוד אחד רצה לחצות. זה קשה, כי המועצה מערימה בוץ, אז הם שמים, אז הם לוקח להם 40 דקות, קדימה אחורה, קדימה אחורה, קדימה אחורה, קדימה. הוא איך הכעס עלה, הוא איך הוא עלה, בלי שליטה בכלל. כי באותו רגע לא הייתי עסוקה בלחולל שום מצב חיובי שינגוד את זה. וכל עוד יש לי את הפוטנציאל, יש לי זרעים של כעס בתודעה, בתנאים הנכונים. אבל ככל שאני יותר מורגלת לפתח מצבים חיוביים, יש להם פחות אפשרויות לעלות למצבים השליליים. בטח. אני עושה לכם חידון. בואו נראה מה הבנו, אני עושה לכם חידון. כעס והשתוקקות. מה זה השתוקקות באנגלית? Attachment? Craving. מה המשפחה של attachment, כן? של desire, של craving, כמיהה, השתוקקות. כעס והשתוקקות, יכולים להיות באותו מכלול? כן. להזין אחד את השני, זו אותה קבוצה, לדעתי. לדעתי אמרת שלא. אמרת שלא. למה? הם לא יכולים להיות באותו רגע. למה, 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 למה? כי נוגדים, אפשר להגיד. כן. אבל יש להם אותו מופע, כמו שהם לא יכולים להופיע באותו רגע שניהם ביחד. למה? זה נכון, הם לא יכולים, למה? כי הם מנוגדים. לא. לא, למה הם מנוגדים? לא מנוגדים איתם. רגש אחר. כן. גם רגש אחר. גם רגש אחר. יש להם כוונה אחרת, אין להם את אותו אובייקט. כי אמרנו, אם אתה רוצה להיות באותו מכלול, אתה צריך את אותו אובייקט. אז הנה דוגמה לשני רגשות אחרים, שניהם שליליים. שניהם יגמרו בסבל, או יכולים להוביל לתוצאה של סבל, אבל כל אחד יש לו אובייקט אחר, כי כעס מתמקד באיכויות השליליות של האובייקט, מגזים אותם, מוציא אותם מפרופורציות, ויוצר לו איזה שד בראש. ו-attachment, משיכה, כמיהה, לוקח את האיכויות החיוביות של האובייקט,
ומגזים אותם. ואז יש לי מלאך בראש. אם אני לוקח דוגמה קצת מצחיקה, אבל בכל זאת אמיתית, נגיד שאני מאוד משתוקק לביונסה, אבל אני מתבייש שאני לא יכול לקבל אותה. כאילו, מה קורה אז בעצם? זה קורה ביחד, זה לא קורה ביחד אותו רגע, זה העניין שזה לא קורה אותו רגע. אתה משתוקק לביונסה ו? ואני לא יכול לקבל אותה. אבל איזה לא יכול לקבל אותה זה המציאות, אבל... כועס, לא באותה תודה. זה לא באותו רגע. לא באותה תודה. כי האובייקט הוא שונה. כי האובייקט הוא שונה. להגזים את האיכויות החיוביות של ביונסה, זה השתוקקות. לכעוס על זה שאני נשוי, על זה שהיא נשואה, על זה, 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 אתה כבר ממוקד בדבר אחר. האובייקט השתנה. זה גם רגע אחר. נכון. כן. זה רגע אחר. זה גם רגע אחר וזה גם אובייקט אחר. אני יכול לעשות את זה ברגע אחר. כן, בטח. כן. אבל ברגע שזה אובייקט אחר, זה לא יכול להיות באותו מכלול. לא יכול להיות שהאובייקט יהיה זה, אבל? כמו? שהוא נגיד אוהב את האיכויות השליליות של ביונסה, והוא גם שונא אותה בגלל האיכויות השליליות. לא. לא? לא. כי זה נורא נורא אישי, זה יכול להיות שמה שאתה תופס שלילי, אני תופסת כחיובי, אבל אם אתה כעס בבסיס שלו, זה רצון להרע, זה רצון לפגוע. בסדר? יש קשת מאוד רחבה, החל מעוינות, טינה, לוחמנות, רצון לפגוע, אבל בבסיס יש שם איזושהי אברסיה, שם משהו שאני תופסת כמשהו מאוד שלילי ומאוד לא נעים לי. אז אם אני תופסת משהו כמאוד מאוד שלילי, אין לי שום משיכה אליו. ההפך, אני רוצה להתרחק ממנו. ואם יש איכויות חיוביות, אז אני נורא נמשכת אליהם, אז זה כבר לא אותו אובייקט. זה או איכויות שליליות שאני מגזימה, או איכויות חיוביות שאני נורא נמשכת אליהן. אז זה איכויות שונות, זה אובייקטים שונים. מכלול זה כל התודעות שעובדות ביחד על אובייקט אחד, והן חולקות את זה שהן עולות באותו זמן ונחדלות באותו זמן, ממוקדות באותו אובייקט. יש רק אחד מכל סוג. אלה המיין מיינדס. זה שכשיש לי תודעת ראייה, לבד אני לא יכולה לראות אותך. היא צריכה אינטנשן שיסיע את כל המכלול אלייך. אני צריכה discrimination שאני אראה את התווים שלך וידע להפריד בינך לבין טל. אני צריכה wisdom לדעת מי את ומה את. אני צריכה כל מיני איכויות נוספות כדי שהעין תהיה מסוגלת לראות אותך. בסדר? אז זה כל התודעות שעובדות יחד, שחולקות זמן, אובייקט, מה עוד אמרנו? בסיס, אם אני עולה לחוש או איזה חוש או מנטלי, כל אלו עובדים ביחד כדי להיות מסוגלים לחוות את האובייקט. מיין מיינד זה תמיד חושים? או מנטלי. יש שישה תודעות מרכזיות, חמישה חושים ומנטלי. איזה מחשב מטורף, אה? איזה מחשב מטורף. במיוחד שיכולים המון מכלולים לעבוד ביחד. כן? כי אני יכולה גם לראות אותך וגם לשמוע אותך. אז כבר יש לי שני מכלולים שונים ואני גם יכולה לחשוב על משהו. עוד מכלול. עכשיו, מה שלא הבנתי זה למה אובייקט לא יכול להיות גם חיובי גם שלילי? אנחנו נגיע לזה, בוא נגיע לזה. אנחנו נבנה את המדרגות, אנחנו מגיעים לשם. אם השאלה לא תענה עוד ארבעה שקפים, אז תחזרי אליי. מה? שאלה אחת, שפעם קודם דיברנו, אז יש זרמים שמלמדים שהתודעות לא יכולות להיות מקביל. נכון. גם גורמים מנטליים, נכון? יש פה שמלמדים שהם גם עולים אחד אחרי השני. לא, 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 בטח. Omnipresent, תמיד, אבל לא קודם ה... הם נדלקים, לא, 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 הם נדלקים עם אותה תודעה שהם עובדים איתה. אבל בבת אחת כל החמישה, אינטנט בקודם? כן. לא. לא. יש על זה המון דיונים. יכול להיות שקונטקט ברגע אחד יהיה בסיס לפילינג ברגע שתיים. אבל כל האלה של רטיניו של רגע שתיים נדלקים כולם ביחד. אין דבר כזה שהם פועלים במדורג. אז זה רק מוסבר בספר, כאילו קודם... גם אלה שהם אומרים שהם מתחלפים ולא ביחד, זה עדיין כל הרטיניון נדלק, ואז כל הרטיניון נכבה, ואחר נדלק ואחר נכבה. אבל כולם נדלקים ביחד, אין לך תופעה מדורגת בזה. הרטיניון זה גם פמליה בעברית? כן. זה מה? כן. כאילו אפשר, נכון, אומרים פה עלייה. ומכלול, פמליה? פמליה? העברית בדרמה זה תענוג, תענוג. מתה על זה, מתה על זה. חריצות ועצלות יכולים להיות ביחד? לא. כי? מנוגדים. זה גאונים.
חריצות וחמדנות? כן. לאובייקט. לא, זה גם. חמדנות כלפי הבודיצ'יטה וחריצות להגיע לבודיצ'יטה. אמרנו חיובי ושלילי לא יכולים להיות ביחד, וחריצות הוא חיובי וחמדנות היא שלילית. גם לא. אוקיי? חריצות וחמלה? כן. בראשון, כעס והשתוקקות, אמרנו זה לא אותו אובייקט, אז הם לא יכולים להיות ביחד. אנחנו מדברים על אותו מכלול, אותה פמליה, כן? חריצות ועצלות, הפכים ישירים לא יכולים לשהות ביחד. חריצות וחמדנות, אחד חיובי, אחד שלילי. אמרנו קודם בהגדרה, חריצות לא יכולה לשהות עם מצבי תודעה שליליים, חריצות וחמלה, כן. אז עכשיו, כשאנחנו מבינים את זה קצת יותר, אנחנו יכולים להתייחס להגדרה של חריצות עם טיפה יותר הבנה. זה mental factor. למה זה mental factor? כי יש לו דרך מאוד ספציפית לבוא במגע עם האובייקט. זה לא תודעה כללית מנטלית, אלא הוא שם דגש על זה שהוא רוצה להימנע מרע, על זה שהוא רוצה להגביר מצבי תודעה חיוביים. יש לו דרך מאוד מאוד ספציפית to engage with the object, לבוא במגע עם האובייקט. הוא קשור להימנעות ממעשים שליליים, שהם גם state of mind חיובי. הוא לא יכול להיות עם רגש אוכר, כי הוא בקבוצה של החיוביים והפכים לא יכולים להיות באותה פמליה. המוטיבציה היא הימנעות מפגיעה, והוא מחובר לרצון על שמירה על תודעה חיובית. אז עכשיו כשאנחנו מבינים מה זה חריצות ואיך התודעה עובדת באופן כללי, אפשר להבין על מה הפרק הזה מדבר יותר. מה שאני עושה הבחנה אולי, כאילו אני יכול להיות חרוץ ולגמור. אני יכול להתחרוץ ולהרוויח כסף. איך באת לי טוב? איך באת לי טוב? האם אני יכולה להיות... האם אני יכולה להשקיע חריצות בנושא של תאווה של כסף? כן. זה לא רצון לשמור על תודעה חיובית. זה מה שאמרתי שאנחנו צריכים לבוא להגדרות הבודיסטיות והקונטקסט הבודיסטי. כי בחיי היומיום, כשניצא מהקונטקסט הבודיסטי, מישהו שעובד בשביל להרוויח כסף ועובד 24/7, החברה יכולה להגיד, וואלה, בן אדם חרוץ. לא בהקשר שלנו. בהקשר שלנו, תאווה לכסף, כל סוג של תאווה, הוא mental factor שלילי, הוא רגש אחר. חריצות היא תמיד בהקשרים של דברים חיוביים, אז חריצות לא יכולה לתדלק משהו שאני מוצאת בו חוסר תוחלת ושיוביל לסבל. במניע. לא. אם אמרנו חמדנות, כן, חמדנות, כן. ואמרנו תאווה לכסף, אז חיובי ושלילי. חריצות יכולה ללכת בהקשר הבודיסטי רק עם פעולות שהן חיוביות. חיוביות. זאת אומרת, כאילו בעצם, אם אתה אומר בעצם שכל תפיסת העולם הבודיסטית היא חיובית, וכל מה שלא קשור לזה, זה לא באמת מתחבר לדבר הזה, וזה קשור לפליקשנס. אם אני נשאל חרוץ ולקחת להרוויח כסף או חרוץ ב... כן, אז מבחינתם אתה עובד קשה, אבל זה לא קולע להגדרה שהם נותנים לחריצות. חריצות מבחינתם זה כמו להדליק את האש, לתת יותר עוצמה לכל מעשה חיובי שאני עושה. אבל זה אפילו עצלנות. מה? זאת אומרת, אם הוא עובד קשה... נכון. בהגדרה הבודיסטית, בהגדרה הבודיסטית של מצבי תודעה שונים, עצלות יש לה שלושה סוגים, אחד מהם זה משיכה לפעולות יומיומיות. שכשלעצמן הן לא בהכרח שליליות, אבל בגלל שזה מסיט אותי מפיתוח התודעה ועבודה בדרמה, אז זה נכנס אצלהם בקטגוריה של עצלות. אגב, מה? מאוד ספציפי. כן. ל-joyous effort, למאמץ הנלהב. לא, זה שני mental factors שונים, נכון. joyous effort זה delight in virtue, זה שמחה מאוד גדולה. בכל דבר שהוא חיובי. לזה יש הגדרה הרבה יותר ארוכה, הרבה יותר טכנית שונה. אני לקחתי כמה עקרונות, נמנעתי, הסנגה נותן לזה הגדרה... אבל זה הכיוון. אבל הם הולכים ביחד טוב. הם הולכים ביחד טוב. איך עובדים כל הפמליה, איך היא עובדת? בטקסטים יש המון אנלוגיות כדי לעזור לנו להבין. אנלוגיה קלאסית זה כף יד. תחשבו שהחלק המרכזי הוא המיין מיינד, התודעה המרכזית, שזו תודעת חושים או תודעה מנטלית, והאצבעות זה מנטל פקטורס שונים.
שכדי להיות מסוגלת להחזיק את זה, אני חייבת את כל החלקים ביחד. אז הרבה פעמים עושים אנלוגיה ואומרים, לכל אצבע יכולה להיות פונקציה שונה, כי אני נעזרת בהם בצורה שונה. הם נסמכים על המרכז, המרכז נסמך עליהם, חייבים לפעול ביחד. זה אנלוגיה לאיך הפמליה עובדת. איך כל התודעות שעולות כמכלול אחד על אובייקט אחד, איך הן עובדות. אנלוגיות אחרות שמקובלות בטקסט, זה המנהיג של החבורה והחבורה. בחרתי גם שיהיה ייצוג נשי, וגם... מדברים על זה, נכון שהמנהיג בכל הסרטים, וזה המנהיג של כל החבורות האלה, הוא כלום בלי החבר'ה שבאים מאחוריו, נכון? המנהיג אף פעם לא הולך לבד. זאת אומרת, למרות שהוא המנהיג, הוא תלוי בקבוצה, והקבוצה תמיד עוקבת אחרי המנהיג, אז עוד פעם יש לנו תלות הדדית מאוד מאוד חזקה. ומדובר על זה שמיין מיינד לא יכול לפעול לבד, והמנטל פקטורס לא יכולים לפעול לבד, זאת התלות המאוד חזקה שיש. מדברים גם על בוס ועובדים, בלי עובדים אין בוס, בלי בוס יכולים להיות עובדים אולי. מדברים גם על אני בכוונה לא הלכתי על הארץ, זה גדול עליי מה שקורה פה, ראש ממשלה ושרים. כי גם לשרים, לכל שר יש פונקציה מאוד ספציפית. וראש הממשלה תלוי בהם, הוא לא יכול לעשות הכל לבד, במדינה הנורמלית. אז יש גם את האנלוגיות. כל אלה זה אנלוגיות שכל אנלוגיה שמה דגש על איזשהו היבט אחר, להסביר לנו איך פמליה עובדת יחד. עד כאן. שאלות? אני הייתי בטוח ששמחת המאמץ וחריצות, אז לא יפול איפה, זה אחד מהשש השלמויות, ושחריצות היא אחת מהן. זה מקביל, זה כאילו... זה mental factors שונים. כשאתה מסתכל על ה-11 החיובים, זה שני mental factors שונים, נותנים הגדרה טיפה שונה לכל אחד. זה יפול איפה, זה לא השלמות של חריצות. חריצות זה לא שלמות, joyous effort זה שלמות. כי ה-joyous effort נשען אולי גם על חריצות, נכון, אבל גם אני כמו ניסים, איכשהו חיברתי את שני בגלל זה שאלתי, לא יודעת למה זה... כן, אנחנו יכולים לצאת להפסקה ואני יכולה להביא לכם את שתי הגדרות, יש לי פה במחשב, נביא את שתי הגדרות, נשווה. נשווה, נשווה. ממשיכה עוד קצת או הפסקה? ממשיכה עוד קצת? יאללה. אז בואו נחזור לטקסט, כל זה היה רקע, כדי שנוכל טיפה יותר להבין מה קורה. אז מה שאמרתי קודם, אנחנו יכולים ללמוד משנטידב, אנחנו יכולים ללמוד מפרק 4 שני דברים. אחד זה איך לנסות להחזיק את המיינד הזה שלא ידעך. את המיינד של בודיצ'יטה, וזה ברמת התוכן. והוא ילמד אותנו ממש על מה לחשוב כדי שבודיצ'יטה לא תדעך. הדבר השני זה שאנחנו יכולים לראות איך הוא ניגש בכלל לסוגיה של יצירת מחויבות, על מה הוא בוחר לשים דגש, ואנחנו יכולים להשליך את זה אחר כך על תחומים אחרים אצלנו שאנחנו מעוניינים לייצר בהם מחויבות. אז הוא הולך על שלושה כיוונים. כיוון אחד הוא אומר, מה המחיר שאני אשלם אם אני נסוג מההחלטה שאני לקחתי. נכון? רציתי להיות טבעונית, זה היה מאוד סקסי ברגע שהחלטתי על זה. שנה וחצי אחרי, מה המחיר שאני אשלם על תזונה לא טבעונית? ואני יכולה לעשות לחשוב על המחירים מהאספקטים הכי רחבים שיכולים להיות. כמה שיותר רחב, זה יהווה כלי אפקטיבי יותר. גם בהקשר של בודיצ'יטה, אם אני מוותרת על בודיצ'יטה אחרי שהתחייבתי לה, מה המחירים שאני אשלם? מכירים את זה שאתם רוצים לסגור איזה דיל, לקנות משהו וזה, והאיש מחירות אומר לכם, תקשיב, זה המבצע עוד תכף נגמר, רגע אחרון. הוא מייצר דחיפות, נכון? אנחנו מרגישים שיש איזו הזדמנות שאנחנו חייבים לתפוס אותה, כי עוד רבע שעה היא כבר לא שם? זה גם מה שהוא מנסה לעשות. הוא אומר, יש לי איזושהי הזדמנות מאוד נדירה עכשיו, אם אני לא אתפוס אותה עכשיו, לא בטוח שהיא תחזור. לא בטוח שההזדמנות תחזור? הוא מייצר איזושהי תחושת דחיפות, והכרה בנדירות התנאים שיש כרגע. והדבר השלישי, למה בעצם ההחלטה שלי דועכת? וזה שורש העניין. כשפה הוא מכוון ל...
כל הרגשות אוכל. כן, כן, וזה עיקר הפרק וזה עיקר מה שנעסוק בו. כי זה השורש של הכל. זה השורש של הכל. זה ההתעמתות האמיתית. כן, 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 כן. אז אני אעבור בקצרה על שני הראשונים, ואז את כל המפגש וחצי שיש לנו היום ובשבוע הבא, אנחנו שמים על רגשות אוכרים. אוקיי? בעוד שבועיים. בעוד שבועיים, נכון. אני רק בודקת שאתם ערניים. הוא מדבר על שלושה סוגים של מחירים. אחד זה לידות נמוכות. זאת אומרת שאם אני ויתרתי על בודיצ'יטה, הלידה הבאה שלי תהיה לידה נמוכה. מה זה לידה נמוכה? חיה, hungry ghost, והם. גיהנום. נכון. גיהנום, רוחות רעבות או חיות. זה נמוך, ומה שזה אומר, מה זה לידה נמוכה? זה אומר שזה לידה שכרוכה בהרבה מאוד סבל, וזה בדרך כלל לידה שמונעת ממני לתרגל את הדרמה, להתקדם בדרך. יש מי שמאמין בגלגולים ורואה את זה ליטרלי, ויש מי שאומר, זה לא חייב להיות עולם של גיהנום, אני יכולה לחוות גיהנום גם בגלגול כבת אנוש פה. בסדר? קבצן בסין שנלחם על פרנסה וחי בתנאים מאוד מאוד קשים ובעיות בריאות ולא יתרגל דרמה. הוא לא שם, אין לו פנאי לזה, אין לו יכולת לזה. אוקיי? אנשים שחיים בעולם שלנו עם איזושהי חמדנות מאוד גדולה, לא חייבים להיוולד בעולם של Hungry Ghost, מי שלא מאמין, זה פרשנות שאתם יכולים לבחור בה. אפרופו ממשלה. אבל זה אומר שלידה נמוכה בעצם לא יכולה להביא לידה גבוהה בגלגול הבא, כי אם אנחנו רואים שיש איזושהי הימנעות סטטיסטית קשה מאוד לצאת מלידות נמוכות. נכון? חלק ממה שלומדים בלמרים, ושדיברנו עליו קצת, אני חושבת, במפגש הראשון, חיי אנוש יקרי ערך, מה שיש לנו עכשיו, המכלול של כל 18 הנסיבות והתנאים שמאפשרים לנו לתרגל את הדרמה, הוא מאוד מאוד נדיר, כי נורא קשה לייצר את הסיבות לכל המכלול הזה. וכשאתה בעולם נמוך, הרבה יותר קל לייצר יותר גורמים שליליים שימשיכו לקבע אותך עם רגשות אוכרים חזקים יותר, וקשה מאוד להתפתח ולצאת מזה. זה סמסר לה, היא ממש כמעט... רגע, צריך לזכור שהיינו שם. היינו בגלגולי חיים הקודמים האלה במקומות הנמוכים. אנחנו עדיין בסמסרה גם. לא, בעולמות הנמוכים. כך אומרים. כך אומרים. נכון. זה לא כואב. נכון. נכון. אז מדברים על לידות נמוכות, שזה הרבה סבל ובעיקר למנוע מלתרגל את הדרמה. פגיעה ברווחה של אחרים. כי הרעיון של בודיסטווה זה אני ממוקדת רק בצרכים של אחרים, אני רוצה להקל עליהם את הסבל. אם פתאום אני אומר, טוב, אני רוצה לעזור לכולם למעט, אז אני פוגעת ברווחה של מישהו, בסדר? אני כבר לא אוריינטד הסבל שלו, אני כבר לא מעוניינת לסייע לו, לעזור לו. אז ברגע שבודיצ'יטה דואכת, זה אומר שאני כבר לא מתייחסת לכל בעלי התודעה באותה צורה, אז אני כבר פוגעת ברווחה שלהם. אני כבר לא מעוניינת להוציא חלק מהסבל. והדבר השלישי זה דחייה של השגת בסיסי הבודיסטווה. מי שמכיר, זה קצת טכני. הפאף, path of accumulation, preparation, seeing, meditation, no more learning, חמשת ה... הדרכים, דרכים ובסיסים, כן? זה כשברגע שיש לך כבר בודיצ'יטה, שהיא uncontrived, שהיא ללא מאמץ והיא ספונטנית והיא עולה והיא נוכחת, אתה הופך להיות בודיסטווה, ואז אתה מתחיל להתאמן בדרך. אם הייתה לך בודיצ'יטה, אפילו שהיא עולה במאמץ וויתרת עליה, אתה נכנס לזה שהוא לופ כזה של לידות נמוכות וגבוהות, שעד שתצליח להיכנס ל-path of accumulation, לדרך הצבירה של בודיסטווה, יהיה לך הרבה יותר זמן מאשר לאחרים שלא ויתרו על הבודיסטווה שלהם. נתת לנו טבלה במפגש הראשון, את שלחת לנו, אז אם מישהו רוצה לראות, הוא יכול לבוא שם. כן. אם אתם רוצים, אני יכולה גם להעלות אותה פה, אני אוהבת אותה מאוד. עכשיו אני שואלת אתכם, למה המחירים כאלה קשים? בינינו, לקחתי החלטה, הנה, הבחור שפנה למורה שלי, הוא באמת לקח החלטה עם כוונה נורא נורא טובה, הוא עושה מאמץ והוא רואה שגדול עליו, והוא לא יכול להכיל את הסבל, והוא לא יכול לעמוד בזה, והוא מבקש פטור, והוא יורד מזה. למה כאלה מחירים קשים? אני
מה כבר עשינו? יש לי שאלה בכל מה. מה זה נחשב לוותר על בודיצ'יטה? זה לא לרצות לקחת את הנדרים, להחזיר את הנדרים, או שזה פשוט... לא קשור לנדרים בכלל, או... הנדרים ברי שיקום, זה יותר מדובר על התודעה, האם אני עדיין מחזיקה את השאיפה להשיג הערה שלמה ומלאה לטובת כל היצורים החיים, שאני רוצה להוביל את כל היצורים החיים להערה. זה באופן ספונטני. זה uncontrived, כן. אבל יכול להיות שיש לי אותה contrived ואני עדיין רוצה לסגת. בסדר, אני מניחה שהבחור הזה ששאל את המורה שלי הוא לא בודיסטווה. אני מניחה שהוא עובד על זה, זאת אומרת שהיא עדיין contrived. ועדיין הוא מרגיש שהוא לא, הוא לא, הוא לא יכול להיות שם. למה זה כזה כבד? למה העונש על זה כזה כבד? זה לא עונש, זה השלכות. זה השלכות, נכון. ההתחייבות הייתה בפני כל היצורים הברואים, אז כאילו יש לזה המון משקל. נכון. נכון. זוכרים בפרק 3, בית 34, מי רוצה לקרוא ואז אני לא מסובבת איזה... ניסים, תקריא. לא, אני קורא מהר. היום בנוכחותם של כל עבודות המגינים, אני מזמין את היצורים הנודדים להתארח אצל האושר עד להגעתם לבודיות. לאהלים, חצאי אלים וכל היתר ילדים מאושרים. כן. בפרק 34 יצאנו בהצהרה לעולם. אני, כשאני מתחילה דיאטה, אחת ליומיים, ואחרי יום היום זה, אמרים לי, אם את רוצה לחזק מחויבות, תצהירי לפני אנשים אחרים, מה את רוצה, זה אז פדיחה כבר לסגת, נכון? זה גם מחזק מחויבות עצמית, גם יש איזשהו לחץ שמופעל מבחוץ. פה, מי שלקח בודיצ'יטה, דפק וחד הצרה. אין, את כל העדים הכי משמעותיים הוא הזמין. בנוכחות כל הבודות, כל הבודיסטוות, כל הבודות, אני מצהיר שאני מתחייב. עכשיו, אם אתה מצהיר את זה לפני כל הבודות ולפני כל היצורים החיים, זה אומר, אני עכשיו מתחייבת שאני ערבה לכל אחד ואחד, בנוכחות העדים הכי כבדים שיש. ועכשיו אני חוזרת בעצמי. ניסי, תקריא. למי? לנו. אני לא פה? כן. אוקיי. אם לאחר שנדרתי לקיים הבטחה זו, לא ממש אותה לכדי פעולה, הרי שלי ידי הונעת כל אותם בעלי התודעה, איזה מין לידה מחדש צפויה לי? כן. הונעה, מילה קשה. הצהרת? התחייבת? אין חרטות. זה לא עניין של אין חרטות, אבל הם אומרים, יש פה איזשהו אלמנט של באמת איזושהי מרמה. אתה מבטיח... אנשים תולים בך תקוות, ואז אתה נסוג, יש לזה מחיר. וכשמנסים לחקור את נושא המחיר, רואים שתי סוטרות שמתעכבות על הנקודה הזאת. הסוטרה של Close Placement of Mindfulness, מאוד חזק, ארבעת מוקדי תשומת הלב, מאוד חזק בשתי המסורות, וגם הסוטרה של Dividing Migrators, והם אומרים, אם למישהו יש את הכוונה לתת מעט מזון לבן אדם אחד, או אפילו אם הבטחת, לתת מעט מזון לבן אדם אחד, ונסוגת בך מתוך תאוות בצע. זאת אומרת, לא סתם עוד לא יצא לי, אני אתן לו מחר, אלא נסוגתי מההחלטה. שיניתי, ידעתי, לאור מוטיבציה של, אני רוצה לשמור את זה לי, זאת סיבה להיוולד כרוח רעבה. כי רוח רעבה, מה שמאפיין אותה זה החמדנות. כן, ראש הממשלה זה דוגמה טובה, לא? אף פעם. אף פעם. רוצה עוד ועוד, יפה מספיק. כן, ואפשר לראות הרבה כאלה בעולמנו היום, ומי שמאמין גם בטיפולוגיות שלהם, אז יש עולם כזה. אתה רוצה לתת בשתי סוטרות, הבודה אמר, רצית לתת לבן אדם אחד משהו זניח, והתחרטת מתוך חמדנות, המחיר כבד. אז עכשיו תחשבו על אחת כמה וכמה, אם אני עושה את זה לכל בעלי התודעה. זאת אומרת, מספיק הוניתי בן אדם אחד, יש לזה מחיר. תחשבו על עולמנו. אנשים הולכים לכלא על פגיעה בבן אדם אחד. ועכשיו אנחנו מדברים על לשבור הבטחה או לעשות איזושהי הונאה לכל בעלי התודעה, זה נחשב כבד מאוד. אבל זה לא מלכתחילה קצת פרפץ' להבטיח שאני יכול לדון כל העולם? כל עת גדול, לא? לא מציאותי. לא מציאותי. מה אתם אומרים? ברמת המוטיבציה זה מציאותי. אתה יכול לרצות לעזור לכל בעלי התודעה עכשיו, לפתח את היכולת לעשות את זה באמת, כאילו לראות מישהו מעצבן.
להיות בחמלה על ביבי, נגיד, כאילו, ולראות את ביבי במציאות ולהגיד, וואי, אני ממש אוהב אותך, וכאילו, כאילו, למצוא את המקום המדויק הזה, איך לעשות את זה, אבל זה לוקח, זה תהליך לעשות אותו, אבל המוטיבציה היא אפשרית, אני חושב. בעבודת המעשיות. בעבודת המעשיות. אני עוזר לשניים, אני בעננים, עוזר לשלושה, לא קורה. לא קורה. עוזר לחמישה, מרגיש שהתרוקנתי מכל המשאבים שלי וכמה אפשר כבר לרצות ממני לפעמים, נכון? המשאבים שלנו היום נורא מוגבלים ביכולת לתת. הדרך ארוכה. זה שאלה מפותלת. בוא נדבר על שאני אפתיע, שאני אעזור לכל הרבועים בעולם. לא בכל בני אדם, יותר מזה. כן, כן. מה השם? גידי. גידי. גידי מעלה נקודה נורא, נורא משמעותית. כמה זה ריאלי להתחייב לכזאת מטרה? כמה זה ריאלי? מה היכולת שלי לעשות את זה? אני חושבת שזה יותר כיוון, כמו מגדלור. משהו של מטרה, כיוון ללכת לשם. מטיבת רוגו. תראה, אני רואה את הדן הילמה. תסתכל עליו. כאילו, הילמה זה כאילו הסינים אוכלים לו את הראש, כאילו אוכלים את לאב שלו את הראש, הוא כאילו ממש בשום רגע, הוא לא בסינה, הוא נאבק בהם. הוא מעמיד לפני מראה, אבל הוא עדיין כאילו לא עושה שום דבר רע ביחס אליהם. הוא עוזר למון אנשים, הוא מפתח, כאילו, הוא מלמד דם על כל מקום, אנחנו לומדים בזכותו פה, זאת אומרת, אנחנו שלוחה של הדבר הזה. זה כאילו עוד מורים, ג'אדר רמפוצ'ה שיבוא לארץ, ולעזות רמפוצ'ה, כל המורים האלה, הם עושים את זה, זה לא משהו. קשה לראות אותנו עושים את זה, כי אנחנו לא יודעים בקישורים האלה שיש להם. אני חושבת שבשבילי זה כמו קונטקסט לבוא ממנו, כן? ושהקונטקסט הזה, זה יהיה כמו הרקע. ואם בא לי להתעצבן על מישהו שקורא לי, או בא לי לצאת על מישהו, או הוא עשה לי, הוא, כן, הסתכלה עליי ככה, או דברים כאלה, זה לקחת את זה באותו רגע, כן, ולהגיד... זה יכול לעזור לי, כן. תעצרי קצת, כן, תעשי צד אחורה, ותסתכלי מה את מביאה עכשיו, אם את מביאה את העולם הזה של הרגיל שלך, או את מביאה את העולם הזה של... כן. של הדבר החדש. כן. וזה כמו ילד שמתחיל ללכת, כן? זה לקום ללכת, ללקום ללכת, אבל הילד לא אומר, נכשלתי, לא הולך יותר, כן? אז זה... נכון. המצפן, כיוון. זה נראה לי לעשות הקלה עכשיו כאן בזה. כי אם אני הצהרתי את זה, וכאילו העונש הזה, המחיר של זה יהיה להיוולד ולהיות ממוחות, זה מחיר מאוד מאוד כבד. נכון. ולא, הבטחתי לעצמי וזהו. נכון, נכון, נכון. בגלל זה הפרק הזה בא. כי הפרק הזה בא לטפל באיך אני מטפלת בבודיצ'יטה אחרי שכבר יש לי, שלא תדעך. כדי שהיא תהיה לי, רמת המאמצים והעבודה וההשקעה כדי להשיג אותה היא אדירה. זה לא הסימיליטוד שיש לנו היום. בסדר? מישהו שבאמת יש לו, הוא שם כל כך הרבה מאמץ וזמן ואנרגיה. אתם זוכרים שדיברנו על זה במפגש הראשון, שהדלאי לאמה תמיד אמר שמאז שהוא היה נער, כשיש חוכמה וחמלה, שתי הכנפיים של הבודיזם, והוא אמר, להכיר בריקות בצורה ישירה, מורכב, אבל נראה לי נגיש, נראה לי אפשרי, בודיצ'יטה תמיד היה נראה לי לא אפשרי. הוא אמר שרק כשהוא פגש את ריבו רינפוצ'ה והוא קיבל את ההנחיות, פתאום זה היה נראה לו פרקטי, אבל... מה שגידי מעלה הוא נורא נורא נכון, זה מיינד עצום, עצום. אבל הוא אומר את זה בפרק הזה, נכון? אני זוכרת שהוא אומר, מה קרה, השתגעתי? כאילו, מה עשיתי לעצמי? בדיוק כמו שגידי אומר, מה זה, זה כאילו רחוק אליי מרחק? לא, לא, הוא כבר יש לו, אבל לנו, לנו לפני... תראו, מה שנחמד, אתה אמרת כאילו לא פרקטי שאני אעזור לכולם. מה שנחמד בפיתוח תודעה, שזה, זה באמת, זה קסם. אין גבול לפיתוח התודעה. שזה קטע מטורף. להגיע לאומנישנס, להגיע להערה, להגיע למיינד, בפיתוח מקסימלי, אין גבול לפיתוח התודעה. תחשבו על מורים שאתם מכירים לאומנויות לחימה. שיש להם ככה קצת ריכוז. וקצת אולי איכויות יותר מאיתנו, ואיזה כבר שליטה יש להם על הגוף שלהם, ויכולות לעשות דברים במציאות שלנו אין. הרבה פעמים היום נורא קשה לנו להבין מה זה אומר שיש בודיצ'יטה. אז אני עוזרת לחמישה אנשים, אני מרוקנת לשבועיים, עכשיו שאף אחד לא ידבר איתי כי אני צריכה לחדש משאבים שלא יביאו לי את הסעיף בפעם הבאה שמישהו בא. להם יש משאבים אחרים. זאת אומרת, אנחנו שופטים את זה במשאבים שיש לנו היום, וזה לא הקייס.
מי שבאמת מסוגל לפתח תודעה כל כך רחבה, וזה לא בא בקלות, בגלל זה יש טכניקות, ובגלל זה לוקחים נטיות אהבה טבעיות שלנו ומרחיבים אותן, ועובדים על זה נורא קשה, כמו שאתם הולכים לחדר כושר לבנות שריר, עובדים נורא קשה על פיתוח תודעה, זה לא משהו שבא על הדרך, בטח לא לממדים האלה. ברגע שעוברים כבר את כל המסלול, כל המנטל קפסיטי הוא אחר לגמרי. זה ספונטני גם, אתה כבר לא באמת מתאמן. באיזשהו שלב זה ספונטני, ואז אתה, רק כשזה ספונטני, אתה נחשב בודיסטווה. נכון? רק שנייה. זה עדיין, אגב, מבחינה פרקטית, זה עדיין לא אומר שכל בודיסטווה או כל בודה יכול לעזור לכולם. כי אם בודה אחד יכול לעזור לכולם, לא היינו צריכים יותר מאחד. אבל תמיד אומרים שמי שיכול לעזור, אתה יכול לעזור למי שיש לו איזשהו קשר קרמטי חזק איתך. כי אז הוא יקשיב לך, הרי איך בודה עוזר, איך בודיסטווה עוזר, הוא רק יכול להראות את הדרך. מי שמפתח את התודעה זה רק אתה. אתה בוחר בצומת אם אתה הולך לטוב או לרע. אתה בוחר אם אתה נאמן למחויבות או אתה הולך להרגלים. אנחנו בוחרים. אף אחד לא יכול לפתח את התודעה שלי בשבילי. אבל אם אני פתוחה לבודה או לבודיסטווה, אני יכולה להקשיב למה שהוא אומר לי ולהתאמץ שם קצת יותר. לא כולם מתחברים לכל מורה. על זה, בגלל זה אנחנו עושים הרבה, לא כולם מתחברים ללמה זופה. יש לו המון מה לתת, לא כולם מתחברים אליו. בגלל זה צריך עוד בודיסאט ועוד, לא כולם מתחברים לדלאי למה. חלק הולכים לקרמפה, חלק הולכים לסאקיה, חלק... לא כולם מתחברים לכל מורה, זה הרעיון. כי לא לכולנו יש קשר קרמטי חזק עם כל מורה. זאת אומרת, קודם כל לשפוט בודיצ'יטה, צריך לזכור שזה לא הסקייל של היכולות שיש לי היום. וגם כשיהיה לי, זה נכון שעדיין פיתוח תודעה אני יכולה בלי גבולות, השפעה במציאות יש מגבלות. אומנישנס, אבל לא אומניפוטנט. יאללה. הנה, בדיוק. יש לי שאלה. ואחרי זה הפסקה, כן. האם בודיצ'יטה זה חלק מהבודה נייצ'ר שלכולנו יש? לא. בודה נייצ'ר, אנחנו נדבר על זה או בסוף היום או בסוף המפגש הבא, תלוי איך נספיק. בודה נייצ'ר זה אומר שהטבע התודעה הוא ריק מקיום עצמי. ברגע שהוא ריק מקיום עצמי, אני יכולה לפתח אותו לאן שאני רוצה, לטוב ולרע. אז בודיצ'יטה זה פוטנציאל פיתוח שאני יכולה לפתח. אבל אם את לוקחת את כל מתרגלי ההינאיאנה, הם לא מפתחים בודיצ'יטה. ועדיין יש להם טבע תודעה כמו שלנו. זה איכות שאנחנו יכולים לפתח. שירותים אפשר? אפשר, יאללה. 11:30, 20 דקות?